היי לכולם ותודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ שלי. היום אני הולכת להראות לכם איך אני יוצרת את הלוק היומיומי שאני אוהבת, ואחר כך יותר מאוחר לשדרג אותו בעצם לאיפור ערב, אם אתן צריכות לצאת פתאום לאירוע ואין לכם זמן עכשיו להוריד את כל האיפור ולהשקיע באיפור חדש. אז חבל לבזבז את הזמן, בואו נתחיל, וכדאי שתעקבו אחרי כל שלב ושלב ותחכו לסוף הסרטון, כי יש לנו היום הפתעה. ביי בינתיים. אז אני מתחילה עם הלחות של גרניה מויסטר מאץ' בעלת SPF 20 הנותנת לאור גם הגנה מהשמש וגם מראה קורן, וכמובן ממשיכה עם המייקאפ האהוב עליי של אסטי לאודר הדאבל וויר, ומורחת אותו על כל הפנים עם המברשת של ריל טכניקס הדואו פייבר, שממש מקנה לי ככה מראה של איירבראש, כאילו יש מייקאפ אבל הוא לא נראה מאוד כבד על האור. ואני ממשיכה כדי לטשטש את הקירויות שמתחת לעיניים, אני משתמשת במייבלין קונסילר אינסטנט אייג' ריוויינד. ואולי אתם תתפלאו, אבל את הקונסילר אני מטשטשת יחד עם המברשת של ריל טכניקס, הקונטור בראש, שכעיקרון מיועדת ליצירת קונטור, הצללות וכדומה, אבל בזמן האחרון אני ממש אוהבת לטשטש איתה את הקונסילר. ולהערות אני פשוט ממשיכה עם הטוש הערה של לוריאל שנקרא לומי מז'יק. אני מאוד אוהבת אותו להערות של עצם הגבה ולהערות של עצם הלחי, כל המקומות הגבוהים בעצם, שזה גם המצח וגשר אף, אני ממש אוהבת להשתמש בו. הוא מאוד קליל ויחד עם זאת מאיר בצורה ממש מדהימה. עם הקונטור קיט של אנסטסיה בברלי הילס, אני כרגע בעצם מקבעת את הקונסילר וטוש הערה מתחת לעיניים עם הגוון הבננה. את שאר פנים אני מפדרת עם הפודרת סטי מאט של רימל, שאני מאוד אוהבת ונשארת לאורך שעות ארוכות מאוד והפנים לא מבריקות איתה. את הגבות אני משלימה באזורים שצריך עם הבראוויז של אנסטסיה בברלי הילס, זה עיפרון ממש מושלם מבחינתי, הוא בגוון מדיום בראון. והגענו לעיניים שעליהן אני אשתמש בפלטת הסמוקי של ביגווין. אני אתחיל בגוון הבהיר השמנת, אותו אני אמרח על כל גלגל העין, ואחר כך אני אעבור לחום הבינוני, שאותו אני פשוט אמרח בחלק החיצוני, בשיא החיצוני של העין, כדי ליצור קצת עומק וממדיות.
עם המברשת E40 של סיגמה אני פשוט מטשטשת את כל המעברים של הצללית החומה. אני ממשיכה עם פלטת ה-Baked Eyeshadow של חברת אלף, שבה כל הצלליות הן צלליות אפויות, ואני פשוט אתחיל עם הצבע החום ברונז כזה. אני פשוט אניח אותו בשיא החיצוני של העין ואטשטש. את הצללית הקרמית המנצנצת אני אמרח על גלגל העין. ואטשטש יחד עם המברשת E40 של סיגמה, כדי ליצור באמת מעברים מאוד יפים וחלקים ומטושטשים יפה. בתוך העין, בקו המים התחתון בעצם, אני הולכת כרגע למרוח את העיפרון עיניים של חברת אסטי לאודר, שנקרא Black and Coco 02. ובעזרת מברשת מעט פלאפית, פשוט מטשטשת אותו כדי ליצור קצת עישון. מעגלת ריסים. וכמובן מורחת מסקרה של חברת סופט טאץ' אוללש, שאני פשוט מאוהבת בה ולא מצליחה להיפרד ממנה בחודשים האחרונים. היא פשוט מפרידה יפה, מעריכה וגם מעבה את הריסים ופשוט עושה עבודה מושלמת. אני חוזרת לפלטת קונטור קיט של אנסטסיה בברלי הילס, ויחד איתה פשוט עושה הצללות ומחממת את הפנים. על הלחיים אני מניחה את הסומק של חברת ג'ייד, שנקרא אימפריאל רוז מספר 30. את הצללות האף אני יוצרת עם אותו קונטור קיט של אנסטסיה בברלי הילס, שאמרתי כבר בפעם השלישית, עם הברונזר שיצרתי איתו את הצללות והחימום של הפנים. אני פשוט מורחת אותו על צידי האף, מתחת לאף, ליצירת אף צר יותר, קטן יותר, מה שמאוד מאוד אהוב עליי. אותו קונטור קיט של אנסטסיה, יש לי שימר שאני מאוד אוהבת, הוא גרוס מאוד מאוד דק, ונותן מראה מאוד גלואי וזוהר ככה, אבל בצורה מאוד עדינה ומאוד מתאים ליום. ולשפתיים אני אמרח את הרוז' אדישן של בורז'ואה, הוולבט בעצם מהסדרה העמידה שלהם, והמאוד מאוד אהובה עליי. זה בעצם גוון שנקרא 07, והוא מאוד יומיומי, הוא חום עם תת גוון ורוד כזה, ונשאר עליי שעות שעות שעות, ומתאים לי ומחמיא לי במיוחד ליום יום. וזהו, סיימנו את האיפור היומיומי, ועכשיו אני אתן לכם לראות איך יצא, ותכף נעבור לשדרוג שלנו.
אז אני חוזרת לפלטה של חברת אלף, ואני לוקחת על המברשת את הגוון החום הטיפה יותר כהה, אבל מנצנץ. אני מורחת אותו יחד עם מברשת פלאפית אבל קטנה, כמו מברשת עיפרון אבל טיפה יותר רחבה, בשיא החיצוני של העין, ותכף מטשטשת אותו. יחד עם מברשת סינתטית אני לוקחת את הצללית הקרמית ומורחת אותה על גלגל העין. למה סינתטית? כי אני פשוט רוצה לחסוך את אפקט הפירורים הקטנים שנופלים על הפנים, כי בעצם אני לא רוצה ללכלך את בסיס האיפור שלי. ועם המברשת עיפרון של סיגמה אני מטשטשת את שאריות העיפרון ששמנו קודם, של אסטי לאודר, כי אני רוצה ממש ליצור מראה סמוקי כזה, רך. על האפף, בצמוד לקו הריסים, אני מורחת את אותו עיפרון ששמתי קודם בעין, ואטשטש אותו עם מברשת עיפרון של סיגמה, כדי להשן אותו ולעשות את המראה יותר רך, יותר ככה סמוקי, מעושן ככה כמו שאני אוהבת. וצללית בגוון שמנת אני מניחה בעצם הגבה ליצירת מראה מואר יותר ופתוח. ועם הצללית של אינגלוט, הבהירה והמנצנצת, אני פשוט מניחה אותה בקצה הפנימי של העין ליצירת מראה מואר. מעמיסה עוד קצת מסקרה כדי לנקות את כל השאריות של הצלליות ומה שעשיתי עד עכשיו, וכמה שיותר מסקרה יותר טוב. וכמובן שאת האודם על השפתיים אנחנו לא נשאיר אותו דבר, ואני מחליפה אותו לליפסטיק המהמם שאני מאוהבת בו, של מק הרבל. בהתחלה אני מורחת אותו עם המברשת של ריל טכניקס שמיועדת לשפתיים, כי אני פשוט רוצה שהוא יהיה מדויק יותר, ואחר כך אני אמרח ישירות עם האודם על השפתיים. וסיימנו לשדרג את האיפור היומיומי, ועכשיו אנחנו במראה של הערב, אנחנו כמעט מוכנות כדי לצאת לאירוע. תקשיבו עד לסוף הסרטון, כי יש לנו היום הפתעה. אז זה הלוק הסופי שיצרתי לאיפור ערב המשודרג, וכזכור את הסרטון התחלתי עם איפור יומיומי, שפשוט רציתי לשדרג לאירוע, ואני גם מאוד שמחה לבשר לכם על ההגרלה הראשונה בערוץ שלי עם הפלטה הזאת שהשתמשתי בה במהלך הסרטון, והיא של חברת אלף, והצלליות שבה הן צלליות אפויות. אני אראה לכם את הפלטה החדשה. היא תהיה של אחת מכן, ומה שאתם צריכות לעשות כדי לזכות בה זה פשוט להצטרף לערוץ שלי ולעשות לייק מפרגן לסרטון. אני אשאיר גם קישורים למטה של עמודי האינסטגרם והפייסבוק, שבהם אני אכריז על הזוכה במהלך השבוע, אז מאוד כדאי שתצטרפו גם לערוצים האלו. זהו, למטה בתיבת המידע יהיו כתובים גם כל המוצרים שהשתמשתי בהם והמברשות, ואני מאוד מקווה שנהנתם ותחזרו לסרטון הבא וניפגש. ביי בינתיים.